שמח בארגון אחר, אחות שלי, אני מתחבא פה בארון. אין מישהו שיעזור אותי, לא פה, לא פה, לא פה. רגע. לא נמצאת פה. אני שמה אותי בכל המקומות. הארון, חשי. שאני אפתח אותו. נראה שם. זוזי, תני לי לצאת. את חסמת אותי, את לא נותנת לי לצאת. יואו, איזה מתיחה טובה. מה את עושה פה? זה מה שעשיתי. טוב. פטל? את הפטל הזה. יואו, איזה פחדנית.